ערב טוב מעלות, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא כל הקהל הקדוש שהגיע, בכל הברכות כולם, ובכל מילדי מיטב אמן ואמן. ברשות הרב שדרש כאן לפנינו, ברשות מארגני הערב, ברשות סגן ראש העיר, ברשות כל החברים, אחים, אחיות שנמצאים כאן במקום הזה, אני רוצה לדרוש דרשה שהיא מאוד חשובה, דרשה שדרשתי אותה משהו כמו פעמיים, שלוש, בחיי, במקומות החשובים שהייתי בהם, וככה בימים שאני דורש דרשות בשנים האחרונות. זו דרשה שהיום יותר מתמיד היא נכון לדרוש אותה כאן, במיוחד לאחר משהו שפרטי ואישי שעברתי. אני רוצה שתשמעו שיעור שאולי חלקכם שמע חלק ממנו באחד הדרשות שלי, כי אני משתדל לא לחזור על השיעורים שלי. אם באמת הצליחו במקום מסוים, אז במקום שונה בארץ או בעולם אני חוזר עליו, אבל אף פעם זה לא נשמע אותו דבר. אז אני רוצה שתשמעו לשיעור מאוד חשוב, אולי זה לא יהיה ארוך. אני מאמין שאחרי שהרב פה חיזק, אז אני רק יוסיף טיפה. אבל הערב הזה הוא חשוב לי מאוד בגלל כמה סיבות, גם אישיות וגם כלליות, אבל מה שבטוח, אנחנו לקראת הסוף. אנחנו בסוף. לא צריך להיות אדם דתי, לא צריך להפחיד, לא צריך לדבר על מלחמה 24/7. מי שמכיר את השיעורים שלי, אני לא מדבר על מלחמות, אלא על המלחמות הפנימיות שלנו ביום יום, אלא על המלחמות האישיות שלנו עם יצר הרע שגובר עלינו יום יום, עם איך להיות בן אדם טוב יותר, עם איך להיות אדם ישר יותר, עם איך להיות טיפה כל יום טהור יותר. והכי חשוב בשיעורים שלי, מי ששומע אותם, זה לאהוב את היהדות שלי, להיות גאה ביהדות שלי, להאמין באלוקים שבחר בי, שהכל ממנו הוא בעיקר להיות בן אדם. אז לפני שאני מתחיל את השיעור שלי עם סיפור אמיתי מהחיים, שהוא בעצם ההקדמה וכבר ההבנה לכל השיעור, על כל נושא השיעור שלנו הערב, אני רוצה להעלות לכאן בחור מתוק מדבש, משה שני, שהוא איש מיוחד, סיפרו לי ככה עליו, שבחלק מהשראה של השיעורים שלי הוא הכין פה איזה ניגון או שיר, והוא רוצה ככה לעשות איזה משהו קטן, אז אני ככה בערב כל כך מרגש במקום הבאמת מתוק הזה מעלות, אנחנו ככה נעלה אותו ככה לבמה וניתן לו ככה לראות מה הוא הכין לנו להיום, בכבוד. מגיע לו. אז ערב טוב לכולם, באמת בחצי שנה האחרונה אני שומע הרבה את השיעורים של הרב, וככה בהשראה, הרבה בהשראה של השיעורים, השיר הבא. כשמסביב יהום הסער וחושך על פני תהום, בימים אשר כאלה כשלא רואים את האור, אל תיפול ברוחך אחי, רק אחזק חזק, קווה לשם חזק ואמץ לבך, צעד איתן לך בדרך לבטח, צעד זקוף לך בתלם עמך, לא אל תיפול ברוחך אחי, רק החזק חזק, בקרוב או יופיע מחר חדש יזרח, צעד איתן לך בדרך לבטח, צעד זקוף לך בתלם עמך, לא אל תיפול ברוחך אחי, רק החזק חזק,
המזרח. רבי משה, זה היה מיוחד, שתדע. איך אני אשמע את זה עכשיו בדרך הביתה? זה כבר על היוטיוב, אז כן, איפה אפשר לשמוע על היוטיוב? טוב שלא אמרת לי בפייסבוק, הייתי קונה טלפון בדרך. טוב, אז אני מקווה שאחרי השיעור הזה אור חדש יזרח. אני מקווה שאנחנו באמת באמת נזרח אחרי השיעור וניקח אותו איתנו לכל החיים, כל עוד יש לנו זמן, זמן החיים, ולא נפספס אף שנייה מהחיים לקודש ולתואר מהשיעור הזה, אמן ואמן. קהל קדוש, מעלות, כולם מכירים את אולי המדינה, מדינת המדינות, המעצמה הכי גדולה בעולם, והלא היא United States of America, שהיא היום מעצמה מכל הבחינות, אולי המעצמה החזקה ביותר בעולם בכל הזמנים. ברוך השם שהיא מנוהלת על ידי יהודי, גוי. אבל מי שמנהל אותו זה החתן שלו קושניר יהודי, והנכדים שלו שהם יהודים עם כיפה ופאות. וברוך השם שאותו גוי, דונלד, יד ימינו זה יהודי, יד שמאל שלו זה יהודי, השגרירים הכי חשובים שלו, היועצים שלו, העורכי דינים שלו, אלה שהם חשבנים את החשבונות של המיליארדים שלו, זה יהודים. המטבח שהוא אוכל בו בבית הלבן הוא מטבח כשר למהדרין בהשגחת הבד"ץ, העדה האמריקאית. בכל הכניסות לחדרים בבית הלבן של הגויים, המעצמה הגדולה, יש מזוזות כשרות למהדרין שכתב אותם סופר סתם יהודי. בקיצור, הקדוש ברוך הוא סובב שההוא שאין לו סיכוי להיות נשיא, היום נשיא בשליחות העם היהודי. וארצות הברית של אמריקה, יש שם פעמיים בשבוע הגרלות. הם נקראים מגבול וסופרבול. והמגבול זה פי שתיים מהסכום שקיים ברגיל, כמו אצלנו, לוטו רגיל, ויש דאבל לוטו, נכון? לפני שנה וקצת, ב-USA הייתה הגרלת מגבול שהגיעה לשיא השיאים. וידוע כמו בארץ, הרי אנחנו לומדים תמיד הכל מהם, לצערנו. ואם אין הפעם זוכה, שבוע הבא או בהגרלה הבאה זה פי שתיים מהקודמת. בשום הגרלה לא זכו. אבל בהגרלת המילניום, האחת והיחידה, שמי שזוכה בסכום הזה, או שהוא מתאבד, או שהוא מתאבד. כאילו אין לו עוד יותר ברירות. והסכום היה קטן, זה ממש טיפה יותר מה שקיבלתי על הערב פה היום, 880 מיליון דולר. באמת, אני פה קיבלתי ממש טיפה פחות, אני חושב 30 מיליון פחות ממה ששם היה הגרלה, אבל 880 מיליון דולר. רבותיי, 880 מיליון דולר, אני לא יודע אם אנחנו יודעים איך לכתוב את זה, אבל בשפה שלנו זה קצת פחות ממיליארד דולר. ובכדי ככה לעשות לכם המחשה מה זה 880 מיליון דולר, זה סכום ש... אפשר לחיות איתו מעתה ועד עולם. יעני, יש כוכב נולד ויש עשיר נולד.
מי שזוכה בזה הוא עשיר נולד. מה זה עשיר? טייקון. ובהגרלה הזאת, כמו פה לפני כמה שבועות שהיה 80 מיליון שקל, שזה בדולרים זה 20 וקצת מיליון דולר, זה הגרעינים של מי שזוכה ב-880. זה כאילו הפיסטוקים של שבת. זה יעני הטיפים למלצרים במסעדות. כולם שלחו לוטו, כי כולם רוצים להיות עשירים. אפילו ילד בן 12 שהוא אסור בשליחת לוטו, שלח שליח. מי לא שלח? עשירים עניים, קטנים, תינוקות של בית רמן, אמרו מספרים ושלחו אותם. מי לא? אפילו טורקי אמר מספרים וסימנו אותם. זקנים, סבתא בת 90, רועדת על אופנוע, בלי שיניים, שתי שערות בפוני, שלחה לוטו. כן, נכה, הרופא אמר לו, יש לך שבוע לחיות, יעני אם אתה זוכה, יש לך עוד יום אחד, יעני הוא לא מספיק את העברה של הכסף, הוא מת, שלח. בשעה 11 PM, הגרלת המגבול יוצאת לדרך. וכל אמריקה, כל המדינות שבתוך מדינת אמריקה, ארצות הברית של אמריקה, USA הענקית המעצמה, עולה מספר ראשון, מספר שני, מספר שלישי, 3, 7, 12, 18, 21, 27, 32, לא יודע, לא זוכר את המספרים בעל פה, לא שלחתי, לא הייתי שם. טאק! כל המספרים על המסך. כולם בבית עם קוצב לב. מי ששלח כמויות באותו יום, התגדל והתקדש, שמי רבה. בשפה שלהם זה ג'י שזה ימר שמו, הלך, מת. הקיצור באותו יום הוא שלח כל כך הרבה, אם הוא לא זוכר, הוא רואה את מריה בתולה, הלכה לי בתולה, לא משנה. איזה בתולה. איזה בתולה. לא משנה. 880 מיליון דולר! זה לא נתפס. בשעה 11 מפורסם מספר הזוכים בלוטו מגבול של United States of America. מעלות תרשיחא, כמה זוכים היו באותה הגרלה, אם בכלל. אתם בלחץ כאילו שלחתם ולא בדקתם, מה קרה לכם? 100. 100 זוכים, אתה כפרה עליך, אתה אופטימי. אתה אומר אחד, אתה כפרה עליך, אתה... חלום שלך להיות האחד הזה, יאללה. איך אני רואה אותך חצי מעלות אתה קונה, יאבא, ביי. לא משאיר פה שטח אחד ריק. 3 זוכים, כפרה, אתה ושתי האחיות שלך, כפרה. אחות, איזה חמוד. הלאה! רבותיי, שמעתי פה מ-100 עד 1. יש מספר מדויק שמישהו רוצה לתת לי כמה זוכים היו בלוטו? 57. כמה? 57. 58. 58, מה זה? אם הייתי יודע, עושים פה לי עשינו בינגו. 800 שכפרה עליך, אתה... יעני, כל אזרח קיבל דולר. אתה צריך לתת לך גליץ' בחיבור, אתה תאמין לי, ברחבה. גליץ' ברחבה אתה חייב, אתה כפרה עליך. אדום הרחקה שנתיים. 32, עניין לב. שניים. סוף סוף קיבלתי תשובה, אף אחד. זה 4 אמהות, אתה כנגד, אבא, ביי. טוב, קהל קדוש, אני לא אמתח אתכם, אתם במתח. וגם ביקשו ממני למתוח אתכם היום. אבל יש גם גבול למתח שאפשר למתוח. אז אני רוצה להגיד לכם מה שאולי קצת ממכם יודעים. היו זוכים בלוטו. סוף סוף. מספר הזוכים היה... 1. מישהו הולך לישון בלילה... לא לישון בלילה. בבוקר לקחת... בארצות הברית זה לוקח מכה אחת, כדי לא להתאבד תוך שבוע. אז אם זה מכה אחת, אתה מקבל חצי. ואם זה לא במכה אחת, כל הסכום לחלק ל-30 שנה. נחמד!
למי יש פה אייפון כשר יחלק 300, 880 ל-30 שנה? 30 כפול 12 כמה זה? כמה זה? 30 שנה כפול 12 חודש. כמה? 880 מיליון נחלק 360, תעשה לי מהר. בוא נראה אם זה משתלם, אני אחשוב על זה רגע. כמה? 2 מיליון 800 בחודש, מיליון דולר. איך אפשר לחיות עם זה? מה, אפשר לחיות עם 2.8 בחודש? אה? אלישע, אתה מסתפק עם 2.8? אם אתה כל יום תהיה במסעדה של הצוק, אתה לא תסתפק גם ב3.5 כפרה עליך. רבותיי, 2.8 כל חודש, למשכורת, לעובר ושב. אוי, תיקח 440 מיליון. יפה, נכון? מי פה היה נרדם בלילה? אי אמיתי, ירים את היד, אני רוצה לראות ידיים, למרות שיש פה סנבור, מה זה סנבור? כמו שמש. אתה היית נרדם בלילה? אתה נראה לי מחר צריך לקום למכללה, אתה לא קם, אתה לא נרדם בלילה, גבר, הלילה. אתה נרדם בלילה, אני רואה אותך כבר מכאן, אני אומר, זה לילה, אתה... הלאה. רבותיי, בבוקר הזוכה לא מגיע. כנראה שהוא נרדם ולא קם מההתרגשות. או שכנראה שהוא לא יכל להירדם פה מהבלבול, קיבל שגעת. ובארצות הברית יש חוק. יש חוקים. ובהגרלת המפעל הפיס של אמריקה, 180 דייז. יש לקחת את השחייה. אם אחרי 180 ימים לא לקחת את השחייה, השחייה עוברת אוטומטית לשבוע שבא אחרי. עוברים 8-9-10 ימים. הזוכה של המגבול לא מגיע. לא, הוא לא אומר מה זה. מה זה? למה שיהיה מהר? מה זה כסף? קהל קדוש, אחרי שבועיים, 2 weeks, אתר החדשות, Fox News מפרסם הזוכה של המגבול לא הגיע. Oh my God! God bless America! אבל אחרי חודש, הוא הגיע. אתה אגבר עליך, יש לך שקלים בבלטות אתה, אתה אני לא יודע. אתה איך שזה נראה, אגבר עליך, בוא עובר משאב, יש לך 44. מה, מה רבותיי, מה, אחרי חודש הוא מגיע? חודש! הוא כנראה לא רצה יותר מדי, הוא רצה ככה למתוח את אמריקה. רבותיי, זוכה יש! אבל מי הוא? איפה הוא? אחרי חודש הוא הגיע או לא הגיע? לצערי אתם צודקים, הוא לא הגיע. אני רוצה לקצר לכם שזה כבר יתאבד. תהיה נשמתו צרועה בצרור מפתח של מרצדס. לא משנה, אחרי חודש הוא לא מגיע, אבל אני רוצה להגיד לכם כדי לא למתוח אתכם יותר מדי, שזה כבר הגיע ל-CNN, ל-BBC, ל-TTC, ל-PTP, ל-CBLE. כולם מחפשים את הזוכה. והשמועות התחילו לדבר שהוא נמצא במדינה מסוימת באמריקה. אתם יודעים, באמריקה זה מדינות. יש מדינות בתוך מדינות. עכשיו, שם העיר זה כמו המדינה שלנו, עיר. יעני להגיע מקצה לקצה בעיר זה 4 שעות נסיעה, במקרה הטוב. רבותיי, אתם לא תאמינו. הוא לא מגיע אחרי 50 יום, שזה 9 חודשים ו-10 ימים. אבל אחרי 3 חודשים, הוא הגיע או לא הגיע? לא הגיע. איזה מתוק אתה. אתה עם האחות. אתה היית מגיע, הוא לא הגיע. ואחרי 4 חודשים הוא הגיע או לא הגיע?
ואחרי 5 חודשים הוא הגיע או לא הגיע? רבותיי, 5 חודשים! כשסיפרתי את זה בלוס אנג'לס, שאמרה לי שם, I don't believe. אמרתי לה, don't believe, believe, believe. אמרה לי, don't believe, את חייבת להאמין, הוא לא הגיע. רבותיי, הוא לא הגיע אחרי 5 חודש. אבל יום אחד, חודש לפני סיום מתן קבלת הסכום הקטן, הפעות, הפיצוחים, 880 מיליון דולר, נכנס אדם בן 64, זקן. הוא לא זקן, אמרתי לזה מישהו בן 64 שהוא מבוגר, הוא כעס עליי, כי היום יש אנשים בני 60 לא נראים בכלל. לא, לא נראה. הוא לא נראה בכלל. ואיך היא אמרה לו, לא, אתה לא נראה. בסוף הם התחתנו. כן, השתבר המורה, והוא לא נראה בכלל. אם הוא היה שאל אותי, הייתי נותן לו 80 בפני מע"מ, לא משנה. השם ישמור אותו, ייתן לו אריכות ימים, אמן. לא נראה בכלל. נכנס אדם בן 64, יוצא מרכב שנקרא לינקולן, ונכנס למקום הקבוע שבו הוא שותה קפה, והמקום הזה נקרא בארצות הברית סטארבקס. כן. והוא נכנס לסטארבקס, כזה מבוגר כזה, אתה יודע, איש עבודה, 5 ילדים, עובד קשה. הוא נכנס לתוך סטארבקס, והוא מזמין את המוקצ'ינו. נהייתי צמא. ומכין לו מוקצ'ינו, והוא רואה שלט בגדול, אם אתה זוכה ואלו מספריך, אנא תגיע דחוף למשרדי המגבול ב-United States of America. הוא מסתכל על המספרים, והוא אחד ששולח פקל, כמו משכנתה יורדת בזמן, אין איחורים. גם אם הבנקים סגורים ויש שביתה, המשכנתה תרד. נכון, יורדת. אה? נפל טיל בבנק. משיכה תהיה של המשכנתה. אמת? אין מחשבים זהירים. והוא קבוע 40 שנה, מגיל 24 עד גיל 64, שולח את אותם מספרים. והוא מסתכל על המספרים. הוא שם רגע את המשקפיים של רייבן. הוא מסתכל והוא רואה, 3? זה שלי. אח שלי. 7? יום השביעי. 12? השבטים. 18? חי, וואלה, אני מת. 21? דל פיירו. 27? רונלדו. 32? מניין לב. Oh my God, I don't believe. הוא קיבל פרקוס. אוטומטי. מוציא את הטופס! אדם שלא זוכה, זורק מהר. כשהוא זוכה, הוא בודק 200 פעמים את המספרים שלו. תור אחד שלח הרבה. אז דבר. כשאתה תופס 5 מתוך 6, אתה לא אומר, שתפסת 5. אתה תופע, אתה בודק שזה התאריך, זה השעה, זה, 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 זה. וכשאתה לא תופס, אתה זורק. אתה לא מאמין שזכית, כי אתה יודע שלא תזכה. הוא מוכנס את היד לחפש את התופס. אין תופס. זה לא התופס. כיסים אחוריים, כיסים פנימיים. אין תופס. אומר אין דבר כזה. בטח באוטו. נכנס לאוטו, 30 בדיקות, שעתיים, 4 שעות פירק את האוטו, אין תופס. מתחרפה? נכנס לאוטו, בודק נייר, נייר, חשבונית, חשבונית, פתק, פתק, פותח את הריפודים, פותח את התפרים, אין תופס. מוריד את המכנסיים, נער את הבגד, פותח את התפרים של הזה, אולי אין תופס. אומר, בטח בבית. מגיע הביתה, איך שהוא מגיע הביתה,
אומר לה, מי וייף, אשתי. מחר את לא אשתי, לא משנה. I'm in the winner. אומרת לו, מה? אני הזוכה בלוטו. אמרה לו, איזה בדיחות חמודי. This is not there for jokes. היום זה לא יום הבדיחות, היא אומרת לו. אומר לה, this is not jokes, this is the reality. I'm the winner. היא אומרת לו, ו? אומר לה, that's it! אין עבודה מחר! קחי את הוויזה, קחי את אבא של ויזה. ויזה שלנו. קנים, נגמר! אומרת לו, איך, תראה לי. אומר לה, זה הבעיה. אין לי מה להראות לך. אולי ראית את הטופס? היא אומרת לו, איזה טופס? הטופס הקטן שאני שולח שם, 8 קוביות של הלוטו. אני לא ראיתי טופס. תראו באיזה לחץ אתם, כי לא טופס לכם בבית אתם לא מוצאים. מה קרה? מה קרה? מה קרה? תירגעו. קהל קדוש! הפך את כל הבית! הופך בגד בגד! חליפה חליפה! ז'קט ז'קט! מכנס מכנס! גופיות! מה לא? אין טופס! הוא לא המתין. הוא עשה דבר מהלך חכם. הוא אומר, אני אזמין לפה את כל המשפחה שיחפשו את הטופס, כי אם אני אזמין חברה מבחוץ שתנקה לי ותחפש לי והם ימצאו, הם יקחו ויברחו. כל 5 הילדים קרא להם למצוא את הטופס, נשארו 30 ימים. וכולם מחפשים ביחד את הטופס. ואתם לא מאמינים. בדיוק אחרי 24 שעות, מי מצא מהילדים את הטופס? הקטן או הגדול? הגדול? הקטן. אף אחד. בסתם. אבל עברו עוד 24 שעות. מה כתוב אצלנו? אשת חיל מי ימצא? ואחרי 24 השנים שנשארים 29 ימים, מי מצא? היית מת? הוא כאילו. אשת חיל מי ימצא? אולי אישה הוא מצא? את הטופס הם לא מצאו. קהל קדוש, מעלות. שבוע. הבן אדם לא יושן. בשינה חולם על הטופס. שהוא קם אין טופס. חוזר לישון חולם על הטופס. שהוא מתעורר אין טופס. הוא הולך לישון מיליונר, הוא קם למציאות, אין טופס. בעבודה אומרים לו, מה קורה? הוא בא למנהל, אומר לו, תקשיב טוב, סבלתי אותך 40 שנה. יגיעו עוד כמה ימים שאני המנהל שלך. כרגע אני נאלץ להתפטר, ממוש. ויגיע יום שהמפעל הזה יהיה שלי, ותעבוד תחתיי. שמעת קושקושון? אמר לו, יש ערני. עריך מפוטר. אמר לו, זה בסדר, אני לא אפטר אותך. חוזר הביתה, מחפש את הטופס, ואלי כפר עליך, אין טופס! שבוע לפני תום המועד שלה, לפרוע את השחייה, אין אתר טלוויזיוני, אין מקום שלא פרסם אנא דחוף להגיע לבדות את הטופס, יש זוכה, לא יודעים מי הוא. ועכשיו הוא יודע שהוא זוכה, רק אין טופס. קהל קדוש, יש לנו ביהדות פסוק שנאמר בו, תמות נפשי מפלישתי. אם אני לא מוצא את הטופס, אין לי חיים. אני מפרק את הבית, אני מוציא, פרקט חלק חלק,
למצוא את הטופס. והוא התחיל לפרק חלק. הוא מוציא מזרונים, מתחיל לפרום, מתחיל להשתגע, בגד, ארונות, הפך את הבית, הכל לזה כמו מי זה שם. והן טופס. לילה שלפני הסוף. איזה לחוצים אתם? נכון שלך הרגשה שהטופס אצלך ואתה לא מוצא עכשיו? בסדר, תמשיך לחלום. יש פה אנשים שמעדיפים לחלום לילה שלהם שהם זכו, בידיעה שהם לא זכו. בסדר. 24 שעות. בן אדם יושב במיטה, אומלל, גלמוד. איזה הרגשה זו? אתם יכולים להגיד שנייה אחת לתאר חצי שנה שמתוכם חודש שלם יש לו טופס זוכה? הוא יודע שרק מה שמפריד בינו לבין ה-880 מיליון דולר זה הטופס שיש לו, רק הוא לא מוצא. נשאר לו 24 שעות. בשעה 6 PM נסגר המגבול. 6 PM יום לפני הוא יושב במיטה בוכה. בצער גדול יש לו את הטופס, הוא רק לא יודע איפה הוא. איך הייתם מרגישים? אה? חוזר לעבודה, אתה אומר. רבותיי, זו שאלה אחרונה לערב. האם הוא מצא את הטופס בלילה האחרון, או הוא לא מצא את הטופס? תרימו לי ידיים, מי אומר שבלילה האחרון הוא מצא את הטופס? תרימו ידיים. מעלות לא אופטימיים בכלל. גיליתי שאתם אופטימי ואתם ברוגז. קהל קדוש, אבל האופטימיים האלה שיושבים כאן, הפעם באמת לא ישתלם למיעוט אופטימיים. הוא לא מצא את הטופס. 4:13 PM, שעה 17, לפני סגירת המגבול, הוא מתיישב על המיטה ליד השדה וקורא קריאת שמה, לא סתם, אומר על עצמו קדיש, מתחיל להגיד על עצמו התגדל והתקדש שמי רבה וימליך מלכותי ויצמח חי יחור, ואחרי שהוא פירק את כל הבית, והאוטו הלינקה מפורק, הוא נוסע על אופניים כבר ימים. הוא נזכר ביום שהוא שלח את הלוטו. והוא נזכר שהוא שם את זה במכנס אחורה. והוא נזכר שאחר כך הוא העביר את זה קדימה. ושהוא הגיע הביתה, הוא זרק את המכנס על השדה. והוא לוקח את הראש, שכבר אין שדה, פירק את אמא של השדה. כבר מהשדה נהיה שדון. הוא מסתכל אחורה, בארצות הברית הכל מעץ. ושם זה פרקטים שהוא כבר פירק. אבל בין הרצפה לבין הקיר יש פס של 10 סנטים של עץ לבן. ואתם לא תאמינו. ב-4:16 הוא מסתכל אחורה, האם היה שם טופס? שיגעתי אותם אלי. אריק, יש פה אנשים קוצב לב, אמא. יש אנשים מפה ישר בית חולים, ישר מרם. מה, אני רואה פה אנשים מזיעים, אני מזיע, הם לא יזיעו. אתם לא תאמינו. מצא או לא? מצא! אני אתן לכם עוד סימן קטן, הקיר היה עם כזה וינץ'. זאת אומרת, הפאנל היה ככה, בצורה
כזאת, כאילו, היה שם מקום שאם נפל אולי, נפל הטופס, והוא מסתכל, האם יש שם טופס? קהל קדוש, הסיפור הזה לא הסתיים, אבל במקרה הזה אני רוצה לחדש לכם. הוא מסתכל אחורה, הוא רואה את הפאנל עם וינץ', הוא נכנס עם הראש לתוך הפאנל, דוחף את היד, מוצא את האופס. יש בו כפיים כאילו זה של אבא של הטופס. הוא פותח את הטופס, בודק את כל המספרים. God bless America! ואז הוא מסתכל על השעון והוא רואה 4:18 PM! הנסיעה למגבול זה שעתיים! אין לו אוטו! איך לוקחים את הטופס? אין הליקופטר? רחפן לא יחזיק אותו? מה עושים? מה הייתם עושים? מעלות? הוא יצא החוצה עם הטופס על הכביש נעמד. הגיע איזה אחד, דומה לשקיל אוניל. אומר לו, היי ברו, מה אתה עושה? היי ברו, מה אתה עושה, מן? והוא אומר לו באנגלית, אתה מבוגר, בלי להתעבד איתה, אתה תמות עוד כמה ימים. אומר לו, my son, באמא שלך, I am the toughest. אומר לו, what? אומר לו, you know, צד גברים, לא משנה. יגידו, זה הדתה, עזוב אותי פה, עזוב אותי. עזוב אותי, אל תזבר אותי. תקשיבו. הוא אומר לו, what? What? אומר לו, I'm the winner! אומר לו, אומר לי, I have 1 hour and 41 minutes! אמר לו, לאן אתה צריך? אמר לו, למגבול סטאר! אמר לו, you crazy? I don't have, אני לא אוהד עם מטוס! I have taxi! אומר לו, אוקיי, כמה זמן לשם? הוא פותח ווייז. מה רשום לו? 6:18. 6:18, אין זכייה. אמר לו, מי סן? פליז! כמה אתה מרוויח ביום? אמר לו, $200. אמר לו, I'm promised. אם אתה לוקח אותי בזמן, ואני לוקח את הטופס, I swear, I give you $1 million. באמא שלך. אה? לא מפעיל מנועי סילון? אה? לא מסכן את הרישיון? אה? אתה מרגיש שאתה קטנוע, מה זה כן? אין שוליים! גשר זה לא גשר, זה כבר אתה הופך להיות מה קרה לך. רבותיי, אתם לא תאמינו, מעלות! הוא לקח אותו או לא? מה זה לקח? לקח אותו עם הצוואר משך אותו. והוא מתחיל להרביץ! הרגיש אמבולנס! פיקוח נפש, דוחה הכל. והוא מרביץ! והווייז בשעה 4:40, יעני שעה ו-20 לפני שנסגר, מה מראה? 6:14. ירד בכמה? ב-5 הווייז מראה 6:02. באמא שלכם זה לא הליקופטר.
6.11, היית קרוב. בחמש ורבע ירדה לו עוד שתי דקות, ירדו לו. בחמש וחצי, חצי שעה לפני, מה מראה לו? 6.4. ב-20 ל-6.2. ב-10 ל-5.59. בחמש דקות ל-5.57. אתם לא תאמינו. בא לי לבכות. הוא אומר לו, הגענו ליד, אבל היד נמצא בצד שני. אומר לו, וואט? אומר לו, לעשות עכשיו יוטורן זה 10 דקות. ההוא מסתכל, זה כביש מהיר באמריקה, זה פריווי, זה לא 2.5 נתיבים עם פלוס 2 האלה שהוא לא זה. זה 6 נתיבים לכל כיוון. ושם לא נוסעים כמו פה, שם הכל זה אסטון מרטינס. שם הכל זה למבורגיני כמו שיש פה יונדאי גץ. פה יש מזדה, מזדה 3 ו-25, שם יש בכמות אלף אורשה. זה לא אתה נוסע על 60, הטמבון מתפרק מרצונו. זה שם אם אתה לא לוחץ 130, מיל, לא יצאת ידי חובה. 5.58 הוא יוצא, יש לו 2 מינטס. הוא אומר לו, it's okay, my brother. Wait! I come with my money. לוקח את הטופס, freeway. הסתכל שמאל על הכיוון, תמות נפשי, מה זה תמות? עדיף למות אם אני מפספס. עובר, בואו, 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 עבר! כמעט מת, עבר! מסתכל על השעון, 5:59. אם הוא עובר עוד כמה נתיבים, מגה פולפוס השנייה! כמויות של רכבים. והוא עובר! והוא עובר! ועובר עוד נתיב! ועובר את הכביש! ורץ עם הטופס למגה בול! והוא דופק בדלת! I'm in the winner! יוצא אליו מישהו בגודל של אבדול ג'אבר. יעני, לברון ג'יימס נמוך לידו. ואומר לו, I'm sorry, daddy. Now it's 6:18. The mega bowl is closed. אומר לו, what? אומר לו, I'm a doing. חצי שנה חיכיתם רק לי. באמא שלך, תפתח. אומר לו, אני מצטער, I'm sorry. אתה פספסת ב-18 שניות. מגה בול נסגר וכבר מודיעים ברדיו שהפרס עבר לפעם הבאה. אמר לו, פליז, תעשה מערוף באמא שלך. אתה יודע איך זה בארץ? אתה לוי, אבא שלי לוי, סבתא שלי לוי, אבא שלי כהן, אמא שלי חרטה, לא משנה. שם אין את זה, שאתה אומר לו, אני לוי, הוא שולח אותך בצוהר עוד שבועיים. זה כמו, יש פה טמבלים, עושים עבירה, שמים כיפה שבין בית המשפט. יד דפוק, השופט יראה אתכם כיפה לך עוד 2 על כלום. מה אתה משוגע? ההפך, תוריד כיפה. לא. רבותיי, הוא מתחנן אליו. אומר לו, מה זה 18 שניות? פתח לי! Rules, it's rules. The mega bowl, it's closed. חוק זה חוק. רבותיי, אומר לו, אני זקן, יש לי 5 ילדים, אני מתחנן, תפתח לי. בבקשה. 3 דקות דרך הזכוכית, 7 סנטים זכוכית. Open, please. פתח לו או לא? שנייתי מסיע, נשבע לכם, כאילו הטופס אצלי בכיס ולא פתחו לי. פתח לו או לא?
מה אתם, ולרה, שומר אתם, מה יש לכם? רבותיי, הוא לא פתח לו. אבל אז הוא השתמש בנשק יום הדין. הוא אמר לו, if you open now, I give you $1,000,000. יעני, 878 נשאר לו. אחרי הנהג והשומר. פתח לו או לא? פתח לו את הצורה. אמר לו, wait, 2 minutes. The police is come. אתה הצעת לי שוחד, יא חתיכת כלב. המשטרה בדרך, ההוא נבהל ברח. ההוא מגיע לנהג מונית, שהנהג מונית חיכה לו כבר לדמג, עשה כבר פרסה לבד. ההוא חשב, הוא אוסף אותו עם צ'ק. הנהג מונית יושב ככה. אומר לו, מה? אומר לו, הודיעו ברדיו שהפרס הגדול עבר לשבוע הבא. בוא אני אקח אותך הביתה. מעלות. אני רוצה את התחושות שלכם. מה אתם מרגישים במקומו? יש לו טופס? זה הטופס הזוכה? הוא אמור היה להגיע, הוא פספס ב-18 שניות את הכניסה, לבדות את הטופס ולהיות מיליונר. ומה שמפריד בינו לבין העולם הבא, מה שמפריד בינו לבין גן עדן, זה 18 seconds. 18 שניות, אחרי שחצי שנה הטופס אצלו, אחרי שיום ועוד יום, חודשים וימים, טופס בבית שלו. אבל הטופס הזה הוא עוד נייר לפח במקום $880 מיליון. קל קדוש, איך אתם מרגישים זה אתם? אמיתי? חשוב לי. קל קדוש, אם זה אתם, מה הורגים? מה אתם מרגישים? קהל קדוש, אני רוצה לסיים בשיעור שאמרתי שאשתדל שיהיה קצר אבל קולע. זה לא עוד סיפור, זה לא סיפורים באלמה, זה גם לא סיפורי סבתא, זה סיפור מהחיים, מהזמן שלנו. אתם מסכימים איתי שלאותו בחור בן 64 שכמעט מגיע לגיל של ימי שנותינו בהם 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, אתם מסכימים איתי שמה שעובר עליו זה צער גדול וחרטה? אתם מסכימים איתי? הוא מצטער? יש לו צער גדול? הוא מתחרט? בא לו למות? יש לו חרטה על ה-18 שניות? לא בא לו לקום יותר. אין לו עבודה גם. אין לו גם ויזה. הבית מפורק, והוא בקושי נשאר עם שיניים. קהל קדוש. הגאון מווילנה כותב באיגרות שהחרטה, החרטה שהוא מרגיש, הצער שהוא עובר, היסורים והכאב והפספוס, הקושי, הרצון למות, הרצון הזה של לשנות כמה שניות, הצער שעובר לו בחיים. אומר הגאון מווילנה, זה לא אחד מאלף. יש צער יותר גדול מזה פי אלף.
מאדם שנפטר מן העולם ולא הספיק לשנות ולחזור בתשובה. מאדם שעולה לשמיים וקורא לו אבא שבשמיים לדין ואומר לו חיית פה ימים מסוימים ושנים, מה עשית בהם? פספסת אותם. היה לך בעיית תופס, היה לך בעיית סידור, היה לך בעיית ספר, היה לך בעיית חוקים, הלכות, הנהגות, חיים מתוקים מדבש לך ולכל הדורות ופספסת אותם. נתתי לך חיים, נתתי לך פרנסה, נתתי לך ילדים, נתתי לך עולם שלם של מטעמים ומתוקים, מה עשית איתם? על מה בזבזת אותם? למה לא ניצלת אותם לטוב? למה בזבזת אותם לריק? למה פירקת אותם? למה נשארת בלי כלום שבאת אליי? למה לא חזרת שלם, מושלם וטהור אליי? ואומר הגאון מווילנה, והוא מביא את זה מהזוהר הקדוש שרבי שמעון בר יוחאי כותב, וזה מובא גם בזוהר החדש, ושם אומר הגאון מווילנה, החרטה שמרגיש אותו אדם שיש לו ביד תופס של 880 מיליון דולר, תופס זוכה משנה חיים, ההרגשה של הצער והחרטה שהוא עובר, זה לא אחד מתוך אלף שעובר את הנשמה שמגיעה לבורא עולם רקנית, מפוספסת מתכלית הבריאה שלה. יושבים אנשים בשיעורים שלי בני 70-80, ואני שואל אותם איך עברו החיים. הוא אומר לך בחמש שניות, כמה אני מצטער על שבזבזתי אותם לריק, לאבלי אבלים ולשטויות. הזמן שלנו עובר מעלות, הוא עובר והוא לא חוזר. מה שפספסנו היום ולא פדינו ולא הספקנו, לא בטוח שנספיק מחר. מה שאיבדנו היום, לא בטוח שנספיק מחר. אני 7 שנים בדרשות, כמעט. 7 שנים של כמעט יום-יום הרצאות. היום 2-3 ביום, בין פורת יוסף, בין פורת הלעין, לכל הקנאים שיחיו. באהבת חינם, אף פעם לא ביטלתי שיעור תורה. מעודי לא פספסתי שיעור תורה. הייתי חולה עם 41 מעלות, והעוזר שלי הרגיש לא טוב. הוא גם הצלם שלי היה בזמנו, שלומי ראובן. ואני אמור לטוס בשעה 1 בלילה למוסקבה בטיסת אירופלוט. ואני גמור. ההרצאה הייתה לעילוי נשמת שתי הורים של ילדה יתומה, מרתה, שהיום התחתנה ועשתה עלייה לארץ, היא גרה בדרום. ולקחתי את שתי ילדים של ליאור, היה בן 10, או בן 11. ליד היה בן 8-7. לימדתי את הבן שלי לצלם אותי, והוא צילם אותי במוסקבה, חולה גמור. אבל לא פספסתי הרצאה. ביום 5 האחרון, הרגשתי לא טוב. הייתי עייף גם נפשית, גם פיזית. הרגשתי ממש, ממש, ממש עייפות מטורפת. ופשוט רציתי לנוח. ומתקשרים אליי ואומרים לי שמזג האוויר סוער בחולון, ספק אם אנשים יצאו מהבית ויגיעו, הכל מוצף, הכל הצפות. ובנוסף לכך, ההרצאה שלי מתקיימת בבית כנסת, שזה לא המקום הנכון שפורסם. באותו מקום שפורסם יש רב אחר שדורש. אז נעביר אותך למקום אחר. אמרתי, גם הצפות, גם מזג האוויר קשה, וגם זה לא המקום. אמרתי, אולי השם לא רוצה. מעודי לא ביטלתי הרצאה. אבל פה אמרתי, אולי, אני לא מבין גדול. אבל אמרתי, בוא, נחזור הביתה מוקדם היום, ננוח.
אני שם ווייז הביתה, ברכב שתרמו לי אותו ארבעה בחורים מהארגון, ואני בדרך הביתה. פעם ראשונה שביטלתי שיעור כביכול. אני מגיע לגשר נתניה צפון, עוד 12 דקות בבית. פעם ראשונה ביום חמישי שאני לא דורש, אחרי שנים. לפתע, לפניי רכב בגשם מטורף שלמזלי יעטתי. בולם רכב בלי שום התראה מוקדמת. ואני מהלחץ בולם ולוקח את ההגה שמאלה. ומאותו רגע אני מתחיל 20 שניות של סחרור, שנכנסתי בעוצמה במעקה בטיחות הבטון. החלקתי החלקה על הקרח, הצמיגים עפו לי מהג'נטים, האוטו היה על ברזלים. ואני מחזיק את שתי, עם שתי ידיים את ההגה, ואף במהירות של 110, 100, לא יודע כמה, אבל אף מסתחרר, כל האוטו מכות מכל הכיוונים, ואני לא רואה את עצמי, אני רק רואה את המוות, ואני אומר, בורא עולם, אני רוצה לחזור לשיעורי תורה, יש לי עוד הרבה על מה לדבר, יש לי עוד הרבה מה לתת, אני נשבע לך, תשאיר אותי. ואני באוטו עמום בשניות, רואה את הסוף, אין, אתה לא רואה כלום, אתה שומע בום, בום, ואתה על גלגלים, אתה על ברזל, אתה לא יודע איך. אחרי זה 20 שניות האוטו עצר, יושב באוטו, מסתכל. יום לפני דרשתי ואמרתי, אי אפשר לדעת אם מגיעים הביתה אחרי השיעור. יום לפני בתל אביב, השיעור הזה יוצא מחר. אמרתי, אי אפשר לדעת, אתה יכול לנסוע באוטו ופתאום לראות את עצמך בתוך האוטו רכוב, הנשמה שלך למעלה, רואה את עצמך נפטר. יום לפני, בשיעור בתל אביב. ואני אומר, לאף אחד פה אין גרנטי, בוא ננצל את הזמן. כי ברגע שנפטרים, הנשמה יוצאת מהגוף ורואה את כל התהליך שלה, בית חולים, פרמדיקים, אמבולנסים, אחיה, קבורה, הכל הנשמה רואה. עד הלוויה, עד סוף הלוויה, עד חיבוט הקבר, שמה כבר נגמר. ולא נכנס את הסיפור, איך זה הולך ואיך זה מתגלגל. יום לפני דיברתי על זה, שאתה יכול לראות את עצמך מלמעלה, רקוב בתוך האוטו, ואני אומר לעצמי, זהו, אני הולך, אני לא, זהו, אני אראה את עצמי מלמעלה. יום לפני דרשתי את זה. אני יושב באוטו, מסתכל על עצמי, נוגע. עשיתי תאונה כזאת בדיוק לפני 18 שנה. ופתאום אני שומע שצועקים, הוא מת, הוא מת, הוא מת, אמבולנס, הוא מת, מחבש, הוא מת, הוא לקוד. אני יושב באוטו מחייך, אני אומר, איזה מת, היה מת. מסתכל ימינה, שמאלה, לוקח את הטלפון, מתקשר לאבא שלי, אבא, מה נשמע? בסדר, אתה שומע אותי? כן. חשבתי כבר שלא נשמע שלי מדבר דידו. אמרתי לאבא, שמע, אל תלחץ, עברתי תאונה קטנה, בקטנה ממש. אתה יכול לבוא לאסוף אותי? כן. בא מישהו, אומר לי, אתה חי! רבנו! אמרתי לו, מה קרה? איזה רבנו שום אחר. אמר לי, אתה חי? אמרתי לו, כן. אתה בסדר? כן. באו מהר ישר אנשים וזה וזה, באו איחוד הצלה, בדקו אותי, לחץ דם תקין. כואב לך משהו? לא. צוואר, משהו, בוא בית חולים, תתפנה, אתה יודע, אולי מחר. אמרתי, כלום, אני בסדר. אבל מה, אמרתי לו, מחר יש לי דרשה בבית כנסת אצלנו באזור, אני לא, הכל בסדר. שום בית חולים. אתה בא, אמרתי לו, בטוח 100%. אבא שלי הגיע, ראה את האוטו, אמר לי, מה, אתה חי? התחיל לבכות. לא נכנסתי באף אוטו. אף אחד לא נפגע. לא הייתה מעורבת משטרה, היא באה רק בסוף, לראות שהאוטו עומד בשוליים עד שיבוא גרר. לחצו לי ידיים, אמרו לי, תהיה בריא, הכל בסדר, לא לקחו ממני שום דבר. לא איבדתי את הרישיון שלי, לא פגעתי באף אדם, לא נפגעתי. אני עומד מולכם היום. אבל כל השבת דבר אחד הבנתי. שהזמן שלי קצוב כמו של כולנו כאן. והקדוש ברוך הוא רוצה שניקח איתנו מה שלוקחים כולנו איתנו כאן. וזה תורה, מצוות ומעשים טובים בלבד. אף אחד לא לוקח, לא בתים,
לא ארמונות, לא מכוניות, לא כספים בשוויצריה, גם לא תמונות יפות, אלא תמונות בודדות של שיעורי תורה, של התחזקויות, של תשובה, של תארה, של חסד, של מעשים טובים. רק את זה לוקחים איתנו בחיים. ואני הגעתי למוסכמות, ואני הגעתי להסכמה אחת עם עצמי והבנה, שאם לא הייתי מבטל את השיעור תורה, הייתי חוזר הביתה לאחר מכן. אבל ביטלתי שיעור תורה, והקדוש ברוך הוא כמעט ביטל אותי מהכדור. אז קיבלתי לעצמי קודם כל לא לבטל לעולם שיעור תורה. אני הבנתי דבר אחד, תורה לא מבטלים. תלמוד תורה כנגד כולם. אני לא רוצה להגיע לשמיים ולהגיד פספסתי עוד שיעור. פספסתי עוד הזדמנות. אני לא רוצה להגיע לשמיים ולהגיד, אבא, היה לי 5 דקות, שיחקתי באייפון. אבא, היה לי 15 דקות, ודיברתי דברים בטלים. שאומר הגאון מווילנה, לא הלשון הרע, הכפשות, שמועות וריחולים. יש לך כף הקלע. כף הקלע יש על דיבור שהוא דיבור לבטלה. זה שאני בא אומר לך, שומע, יורו ירד. דיברתי איתך על יורו? לא, סתם, בא לי להגיד לך שהיורו ירד. אומר הגאון מווילנה, זה דיבור לבטלה. זה כף הקלע. הזמן לבטלה? זמן על שטויות? נתתי לך 3 שעות בלילה במקום שתבואי לשיעור תורה ותחזקי אותך אחרות. את הולכת למועדונים ומסיבות וחוזרת מסטולית. בשביל זה הבאתי לך זמן. הבאתי לך ילדים. זרקת אותם, לא חינכת אותם. בשביל זה הבאתי לך אותם. השם נתן לי גוף. נתן לי חיות. נתן לי נשמה. נתן לי זמן. על מה אתה מבזבז אותו? עייף, לנוח? זה עולם העשייה. באנו פה לעשות, לאסוף וללכת. אם לא נבין את זה אחרי השיעור פה במעלות, אנחנו נהיה כמו אחד ההוא מעלה אותו, שהיה לו טופס לזכות, היה לו טופס ביד, והוא לא פדע אותו. ומה שהוא הצטער, אנחנו פי 1,000 נצטער יותר ממנו. נתתי לכם, אומר השם, תנצלו את מה ש... נתתי לך זמן, תנצל. נתתי לך ילד, תחנך. נתתי לך אישה, תשמור. נתתי לך בעל, שמרי עליו ועל עצמך. תתקדשי איתו, תאהבי אותו. תרימי אותו. כל מה שהשם נתן בחיים. זה יש לו ערך של זמן. זה ייגמר. ייגמר הבריאות, ייגמר הימים, ייגמרו החיים. 3 דברים אי אפשר להחזיר. לא אהבה, אם היא הייתה ונגמרה, נגמר הסיפור. אי אפשר להחזיר בריאות שנפגמה, אם אין לה תרופה למחלה. ואת החיים. אחרי שמתים את הקדוש ברוך הוא רואים, כבר לא חוזרים. כי לא יראני אדם וחי. אם ראית את השם, אתה כבר לא חוזר לכאן. אבל אם עלית אליו, תפסת? הרווחת או פספסת? היה לך ימים, בוקר להניח תפילין. אמרת, מחר אני אניח. מה עשת באותה שעה? סתם, ראית סדרה? אתה תעלה למעלה, אתה קדוש ברוך הוא יגיד לך, תגיד, הבאתי לך שעה בבוקר, שעה להתפלל בה, להתקדש, להתחבר. היום אתה לא מחובר בווי-פיי מת. אין לו בלוטוס, הוא משתגע. והגוף הזה, הנשמה, צריכה חיבור אלוקי, זה תפילין. לא התחברת אליי, היית ראה כל היום כמו מת. אבא, אני רוצה לחזור, אני אניח כל היום. רבנו תם, רשי, ובבנך שימושה רבה, ואם תתיר לי גם בלילה, אבא, וגם בשבת, אם תגיד לי כן. יכולת. אבא, אני מבין, יכול, לא, פספסת. אכלת אותה. אני דבר אחד לא רוצה, מעלות. אני לא רוצה שתפספסו אחרי השיעור הזה. אני לא רוצה שאחרי השיעור תראו את הנשמה שלכם מלמעלה ותגידו זהו, זה הסוף. אני יותר לא חוזרת לגוף הזה. ומה אספתי בגוף הזה? הגוף הזה ניתן לאסוף בו מצוות.
להביא איתו ילדים בקדושה ובתארה. היום הפכו את המצווה הזאת לעבירה הכי חמורה והכי מכוערת שיש. הבאתי לך מים לשתות, לרוויה, אבל תברכי, ברכה ראשונה ואחרונה. הגוף הזה זה כלי להחזיק את הנשמה לאספת המצוות, ואתה אוסף איתו עבירות? מתי תבין? שיהיה מאוחר? שעברו 18 שניות? שלא נהיה מאלה שמעריכים רק שמאבדים. קהל קדוש, אני רוצה להודות לכל מי שהיה כאן הערב, כל מי ששמע אותי. אני רוצה להודות לראש העיר על התמיכה והעידוד לפעילות כמו זו בעיר, לסגן ראש העיר, לכל אדם ואדם שישב כאן, שמע אותי, הקשיב, והלוואי שיישם, וזאת תהיה הזכות שלי ושלכם, לנו ולדורות הבאים שלנו. אני רוצה להודות ליוגב אפוטה. מגיע לו. אני רוצה להודות לכם שנשארתם, שהייתם, שאתם קיימים, שבלעדיכם לא היינו לכאן מגיעים היום. אני רוצה להודות לרבי משה שני על הפתיחה עם הגיטרה והמילים. אני רוצה להודות לעם ישראל, העם הקדוש שלנו, שהוא העם שבחר בו האלוקים. הוא עם הנצח. נצח ישראל לא ישקר. כל מי שקם עלינו לחלותינו, קדוש ברוך הוא הוציאנו והצילנו מידם, ועוד יציל אותנו מהידיים שלהם. רק דבר אחד תזכרו, כולנו, שבט אחים גם יחד, אחיות ואחים שלי מעלות, הגענו היום לכאן למטרה, והמטרה צריכה לקדש את האמצעים, והמטרה היא אחת, שנסתכל תמיד על השעון, ולא נפספס שנייה אחת. כי השנייה שעברה נגמרה. היא לא חוזרת יותר. הכל חוזר. הזמן לא חוזר. בעל שם טוב אמר, הכל אפשר להחזיר. אבל שעון לעולם לא חוזר אחורה. השעון מתקתק קדימה. וגם אם הוא מתקלקל, תזכרו, הוא נעצר. הוא לא מתקדם. אבל אחורה הוא לא חוזר. בין 70 זה בין 70. יהיה אולי 71. לא יכול להיות 69. הזמן שהשם נתן לך הוא קצוב. את לא יודעת כמה הוא. אבל תנצלי אותו. ללכת כולם נלך מכאן. רבי נחמן 37 הלך. אומרים 38. הרמח"ל בגיל 40 הלך. גדולי עולם, צעירים הלכו. לא משנה מתי הלכנו. משנה עם מה הלכנו. לא משנה מה אישרנו, משנה מה לקחנו. אחרי השיעור הזה אני רוצה שתיקחו אתכם את מה שכולם לוקחים. מה שיהודי הכי פשוט יודע. אפילו חילונים בבית העלמין שקוברים רחוקים. קוראים, אומרים ויודעים. שהאדם לוקח איתו תורה, מצוות ומעשים טובים. יותר מזה, לא לוקחים. ואם ניקח דברים אחרים, הם יהיו לרעתנו. הם אלה שיפרקו אותנו ויגרמו לו להצטער פי אלף ממה שהצטער הזקן של הלוטו שפספס 18 שניות. מעלות תרשיחא. תודה שהקשבתם לי. תודה רבה לכם. מי שרוצה לקבל את השיעור הזה כשייצא, יש פה דיסקים שהארגון שלנו תרם באהבת חינם במתנה בחוץ מפוזרים. מי שרוצה לקבל את השיעור שייצא 050-63-222-63, תשלח הודעה, צרפו אותי שם ועיר, תדעו מתי נהיה כאן עוד פעם באזור ומתי השיעור הזה שייצא, כשהוא ייצא.
050-6322-222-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 
ייתן נתחזק ונחזק את אחד השני לעולם ועד. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, הגדיל תורה ויאדיר קדיש.